ברוכים הבאים לאפליקציית אנטנות. כאן אתם יכולים לדעת איפה המיקום המדויק של האנטנות הסלולריות ביחס לאיפה שאתם נמצאים, ביחס לאיפה שאתם גרים. אז בואו נראה את היכולות של האפליקציה. אז קודם כל אתם יכולים לראות, אפשר לראות את כל הארץ, איפה בדיוק יש אנטנות סלולריות. במקרה הזה אתם רואים כאן שיש לכם בעצם באזורים המאוכלסים יותר, זה נראה קצת יותר מושחר בגלל הצפיפות. בואו ניכנס לדוגמה לאיזשהו לאזור, ניקח למשל את אזור חיפה. אני אלך לרמה שנוכל לראות ממש רחובות. אתם רואים, מה שאתם רואים כאן זה בעצם לכל חברה יש את הצבע הייחודי משלה. לפלאפון אתם רואים זה צבע כחול, סלקום בצבע סגול, פרטנר כתום, כל חברה את הצבע שלה. מה שאתם רואים שם באדום זה איזושהי אנטנות ללא היתר שכנראה שהן לא פועלות. אם אתם לוחצים למשל על אנטנה מסוימת, בואו נלחץ למשל כאן על אנטנה, זה מראה לנו בדיוק את הפרטים הרלוונטיים לגבי אותה אנטנה, את הכתובת של האנטנה, את רמת הקרינה. זה חשוב גם אם אתם רוצים לדעת איפה שאתם גרים, אם יש לכם איזושהי אנטנה ככה מתחת לאף, מעל הראש, או גם אם אתם עוברים אבל דירה ואתם רוצים לדעת אם יש קליטה ואיזה חברה בדיוק שם. זה יכול לעזור לכם לדעת אם יש אנטנה באזור של החברה שאתם שייכים אליה. אתם רואים, אפשר לעשות סינון של חברות ובעצם להגיד נניח שאני רוצה את כל החברות או שאני רוצה חלק מסוים, ופשוט אתם יכולים לראות ולהוסיף ולהוריד כל פעם. בואו נעשה סינון נוסף. אני רוצה כעת לא את כל החברות, אני רוצה לראות רק את סלקום למשל, ואתם פשוט רואים את כל החברות שאתם בעצם בוחרים באותו אזור. בואו נסתכל למשל, יש אפשרות לעשות חיפוש על רחוב מסוים. אתם יכולים לכתוב איפה שאתם גרים ופשוט לעשות את החיפוש באזור הזה. אז בואו למשל נכתוב אבן גבירול בתל אביב, אבן גבירול. בואו לא נכתוב לו תל אביב, אלא פשוט אבן גבירול 80, והוא בעצם, האפליקציה תזהה את כל המקומות שיש אבן גבירול. אנחנו רוצים תל אביב, אנחנו בוחרים את תל אביב, ואתם יכולים לראות את כל האנטנות של, למשל של סלקום. בואו נוסיף עוד את כל החברות. סנה, אתם רואים את כל החברות בדיוק לפי הצבעים שלהם, אתם יכולים לדעת בדיוק באותו אזור. שימו לב אגב, בתחילת האפליקציה, אחרי שאתם מורדים אותה, יש לכם אפשרות לאשר שאתם רוצים להראות מבחינת GPS את המיקום שלכם. אז האפליקציה תיתן לכם לא רק את השמות ואת התיאור על כל אנטנה, אלא גם את המרחק, בדיוק את המרחק מאיפה שאתם נמצאים עד לאנטנה. זה מאוד מאוד נחמד, מאוד נוח. יש כאן גם שינוי סוג מפה. בואו נסתכל, למשל יש כאן כל מיני סוגים של מפות. בואו נלחץ למשל מפה היברידית. שימו לב כמה שזה נוח, זה מראה לכם בדיוק. אתם יכולים לעשות זום אין, זום אאוט, כאן יש למטה, טיפה יותר למטה, אתם תוכלו לראות פלוס ומינוס. מאוד מאוד פשוט, אתם יכולים להסתכל בדיוק אצל השכנים שלכם, מי יש לו אנטנה, איפה בדיוק. שוב, כשאתם נכנסים לאפליקציה אפשר להראות איפה בדיוק אתם נמצאים מבחינת GPS, זה מראה את המרחק מהמיקום הנוכחי שלכם. אם נוח לכם, אתם יכולים לקחת פשוט עם שתי אצבעות, פשוט לסובב את המפה, זה מאוד מאוד נוח, פשוט משחקים את זה בצורה כזאת. היא אפליקציה חינמית כמובן, יש הוראות שימוש מאוד מאוד פשוטות. שוב, אתם יכולים לסנן את החברות, ובסופו של דבר אתם רואים זה מתאים לכל מי שעובר דירה או יד ראשונה יד שנייה, מעניין אותו אם יש אנטנה, וגם אם אתם גרים אתם רוצים לדעת בדיוק מה מצב של הקרינה באזור שלכם, ואם יש חברות ומה מצב של הקליטה וכולי. זהו, אתם שמים לב, אפליקציה מאוד נוחה, חינמית, מה שנשאר זה רק להוריד אותה. בהצלחה.